אהלן חברים, מה העניינים? אנחנו פה בצוות זוגי, אלעד שומר על הילדים הקטנים. ניתן פרק קצרצר, נסכם את השבוע שהיה, ניתן טיפים והמלצות למחזור הקרוב, נזכור את המשחקים הקרובים, וניתן טיפים בכל עמדה. יאללה, בוא נרוץ על המשחקים. יאללה. תכף אתם תראו. תגיד לי שאתה רואה. כן, רואים. יאללה, ז'לגיריס מפתיעה את הכוכב, מנצחת אותם בשש הפרש. באמת, ז'לגיריס בלי קרב אחורי, גידרייטיס חזר, אבל ווקר עזב. מבחינת פנטזי, אז נתחיל דקה עם ז'לגיריס, אז פרנסיסקו היה אדיר. באמת, 31 פנטזי, 25 נקודות. באמת. וזהו שם, כאילו סמיילג'יץ' היה בסדר, אני באמת לא מבין את השחקן הזה, כל משחק הוא 5 עבירות מסיים, והוא מכונת פנטזי, הוא פשוט היה מצליח לשרוד יותר על הפרקט, וכל השאר פה באמת לא מתרוממים. תשמע, זה באמת תוצאה, באמת, אחד ההפתעות חוץ ממכבי במחזור הזה, כאילו, ידענו שפרנסיסקו זה שחקן המטרה של ג'לגיריס, ובאמת אני הייתי בטוח שהכוכב האדום, במיוחד בבית, יצליחו לעצור אותם, וכאילו, יש להם אחלה שחקנים לשמור אותו, ובאמת הם לא הצליחו לעשות ממנו כלום, כאילו, הוא עשה הכל במגרש, ובאמת, לא מתאים ליאניס ככה לחטוף משחקן בודד, והוא לא שחקן מי יודע עם כלייה יותר מדי טובה, אז כאילו באמת אכזבה מאוד גדולה והפסד מאוד קריטי להם בהמשך, הם מאוד הצטערו על ההפסד הזה. מסכים, רק בגזרת פנטזי, אז פטרוסה ובולומבוי, כל השאר, באמת, אני לא יודע מה קורה למקנטייר, זה שחקן הרבה יותר טוב ממה שהוא מציג. לא יודע, הוא בעונה מאוד חלשה, כל הגארדים, גם נדוביץ' לא בעונה טובה, ודו סנטוס בכלל לא, יש שם בעיה בגארדים בקו שם, יאניס צריך לסדר את השורות שם. קליניץ' היה דווקא סבבה לגמרי במשחק שראיתי, אז נקודת אור יחידה מבחינתי. כן. יאללה, פריז קצת חוזרת למסלול, גם יהיה לה עכשיו שבוע עמוס, היא משחקת מחר, מול פנר, מחזור השלמה, אז ככה היא מנצחת בבית את ביירן, ביירן באמת קבוצת בית מעולה, חוץ פחות. טוב, שורץ, אין מה לדבר, באמת 27 נקודות, פאקינג 6 מ-15 ל-2, ועוד 3 מ-3 ל-3, פשוט לא מפסיק לזרוק, גם מהקו, הכל באמת אחלה שחקן, חוץ ממנו אין פה מישהו מדבר, אומס חזר מהפציעה, באמת 13 דקות, 12 נקודות, 13 פנטזי, זה נחמד, לא יודע כמה יש לבנות על זה יותר להמשך, אבל אין פה באמת יותר מדי, ובביירן אז אדוארדס גם, עוד איזה גאנר מטורף שלא מפסיק לזרוק, וגם פה אין יותר מדי, לוצ'יץ', שוב פעם, הוא מספרים דו ספרתי נמוך, משחק הרבה, אבל זה לא איזה משהו. בולט פה שהגארדים של ביירן כן עושים את העבודה, אם זה אופס, נאפייר, הם קולים יחסית באחוזים לא רעים בכלל, 5 מ-9 ל-3 של 20 נקודות אופס, בעונה מטורפת, אבל באמת סנטר ופאוורפורד חסר להם מאוד. חסר לי את השחקן הפאוורפורד שחופר, כמו בוקר, ולפני שנה ושנתיים היה להם את השחקן שמאלי, איך קוראים לו? ברח לי השם. שחקן פנטזי טוב. בביירן? בביירן, שמאלי, גרמני. אני תכף אעלה אותו, אני אזכר בו. חסר להם שחקן כזה שחופר, ממש טוב. הפסד לא מפתיע, אבל הפסד מאוד חשוב בקרב של השמינייה. הצטרכו לגרד את הניצחונות במקומות אחרים. כן. בביירן, בבית הם באמת טובים. טוב, יאללה, לא הפתעה כל כך גדולה, אבל מילאנו מנצחים בבית את מונקו. דיברנו על שבון צ'ילס בפנטזי, תקופה ארוכה לא נתן כלום, פתאום התפוצץ, 29. באמת, זה למה אנחנו אוהבים אותו, כאילו גם ריבאונד, גם אסיסטים, גם כמובן סחיטת עבירות. זה המשחק שלו. מירוטיץ' כרגיל, מכונה, באמת, לידי הנפגע העיקרי מהחזרה של שניהם. יהיה לו קשה לתת גם מספרים, כאילו באמת 3 כוכבים. חוץ מזה אין פה יותר מדי, הרבה מספרים כאילו כמעט דו ספרתי, אבל לא משהו לפנטזי. פה החזרה של לויד ואוקובו במונקו, אז באמת השפיעה על הפנטזי גם של שטרזל, גם ג'יימס. אין פה יותר מדי, כאילו באמת קבוצה עם סגל עמוס. אני אהבתי את טייס, הוא גם שיחק סנטר, גם שיחק בארבע, כאילו
באמת, 5 עבירות, סיים את המשחק מוקדם, אבל יש מצב שיש פה פוטנציאל לפנטזי. אני מסכים איתך, אבל לגבי מילאנו, באמת, ברגע שהרוטציה מתקצרת וכל הכוכבים משחקים, לי זה היה ברור שמתישהו בסוף זה ייתן את התפוקה, כי אי אפשר לשחק כל הזמן רוטציה רחבה, שהמשחקים כבר לא נשאר יותר מדי משחקים תקן, ואתה חייב את הסגל של ה7-8 שחקנים, כמו בפלייאוף, שירוץ איתו, וזה מה שיהיה. וזה עבד טוב למילאנו, מונקו, הגארדים שם לא מתפקדים, מייק ג'יימס בעונה מאוד חלשה, היחיד שאני עוד אוהב איך שהוא משחק זה שטרזל, קלטס, לא יודע מה עשו איתו. לא, הוא היה פצוע. שהוא שיחק כן, הוא היה במשחק פצוע, הזה. לא שיחק. הוא שחקן מאוד קריטי עבורם בגארדים, באמת הוא היחיד ששם מארגן שם את הקבוצה כמו שצריך. וכן, עמדת הארבע שם מאוד מאוד חלשה, ואולי דניאל טייס ייכנס שם לעמדה הזאת. כן. אני מאמין שהם יסתדרו, לא בושה להפסיד למילאנו. לא, בכלל לא. ואלה שקודם רק נתון לגבי ביירן, שחקן כמו רוביט חובה בכל קבוצה. חופר, שמאלי, חצי מרחק, אחלה שחקן. אוסטין רוביט, כן, אבל הוא אמריקאי נראה לי. יכול להיות עם אזרחות כפולה. זה היה כוכב. יאללה, בקלאסיקו ריאל מנצחת כצפוי, זה הלך הרבה יותר קשה ממה שחשבו. גזרת הפנטזי, מוסה ואזוניה התרוממו, דו ספרת. מוסה חזר מהמתים. כן, מוסה באמת חזר מהמתים, הבלדה נתן 23, אבל זה לא משהו לבנות עליו. קמפצו וטווארז, באמת, קמפצו סיים עם 16, סביר, אבל זה לא זה, וטווארז, וואו. טווארז חושך, ממשיך את העונה הגרועה שלו, באמת, לא מצליח לתפקד שם השחקן הזה, באמת, על הפנים. ריבאונד אחד כאילו, ב-22 דקות פלוס, איך? לא יודע, זה כאילו מרגיש לי שרק קלאסו הוציא ממנו משהו. כל השאר לא מצליחים להוציא ממנו כלום, לא יודע. או שכבר אין לו חשק לשחק. יכול להיות, חוזה דמים, כמו שנקרא. יאללה, בברצלונה, אז באמת, ג'סטין אנדרסון, היה גם שנה שעברה בוולנסיה, היה פוטנציאל להתפוצץ עם 26, וג'ואל פארה, פרת השטרות, שחקן של 4. וואלה, מי שלקח אותו, הקץ. למרות שרציתי לדבר עליו לפני, כי הוא כן קיבל דקות, אבל לא תיארתי בחיים שהוא יודע לקלוע יותר מ6 נקודות, אז בכלל 23 פנטזי זה מדהים. מדהים, שחקן 4. כמו הספרדים האלה, מאוד יעילים בקליעה, וזה באמת גם 7 ריבאונדים, אחלה ניצל את ההיעדרויות. מיטו הזה גם, הוא ברצף דו ספרתי, אבל כאילו הוא לא מתרומם מה-15, זה... יציב. כאילו הוא קצת עוד 3 פה, עוד איזה ריבאונד פה, פחות עבירות. גם פארקר, כאילו 18 נקודות, ריבאונדים, ובסוף מדע 9, זה קצת חלש. חלש מאוד אפילו. כן. אין, זה חסר להם את ה... אז זה בדיוק ברצלונה, כאילו בסוף מי שנותן לך זה פארה ואנדרסון. איך תבחר אותם? טוב, ריאל מנצחת, נכנסת קצת יותר טוב למאבק, ברצלונה מדרדרת. יאללה, מכבי, מנצחת 18 את פנר, הפתעה אדירה. במכבי, באמת, כל מטאטי ירד, אני אפילו לא מכיר, שחקנים שבישראל לא מכירים. רומן שחקן, אל תלכלך. לא, רומן לא הפתעה, אני דווקא לקחתי פה את רנדולף, סיים 13, יכל הרבה יותר, באמת, 16 נקודות, סיים 13 מאכזב, אבל לא יודע, אני רואה לך שחקנים כמו ריימן 16, דיברטולומיאו 22, מאייר 10, בליגה הישראלית הם לא עושים את זה. נתן משחק יפה מאייר, מגיע לו הרבה יותר דקות. היו צריכים מההתחלה להשקיע בו, חבל על הזמן שלהם, אבל אורד יעדר שוב פעם עוד 3 שבועות, זאת אומרת שזה מחזק מאוד את רומן וריברו, נדבר על זה אחר כך בהמלצות. אני לקחתי את ג'ימי קלארק, אני כאילו ראיתי קצת, לא, האמת לא הכרתי אותו באופן אישי את המשחק שלו, אבל ראיתי את הדקות, הוא הולך לשחק המון, ווואלה, למשחק ראשון, אחלה, 6 ריבאונדים, 10 אסיסטים, אמנם 6 עיבודים, כן, ולא מעט עבירות, אבל משחק ראשון ביורוליג, משחק חוץ מול פנר, מדד 13, תצוגה מדהימה לדעתי. כן, הוא אחלה, רק כך בחשבון רוקס ובלט יחזרו, זה יקצץ אותו. טוב, בפנר באמת, משחק מזעזע של כולם, לא התרוממו פה אף אחד חוץ מבונזי, וגם זה לא איזה שחקן שמישהו יבחר, אייז, קרס עם 5, בולדווין היה בסדר עם 12, זה עצוב להגיד שזה מעל הערך שלו, אבל גם עונה כזאת זה אחלה עבורו 12. כן. טוב, הפסד מפתיע של פנר, אבל זאת הקבוצה, שבוע הבא ינצחו את קבוצה גדולה, זה... למרות שאני בדעה שהמאזן שלהם לא משקף אותם, הם ניצחו הרבה משחקים ככה בשיניים וביכולת ממש לא טובה,
כאילו המיקום שלהם לא משקף, לדעתי מיקום 7-8 בליגה, אולי יותר לכיוון הזה. הם לא רחוקים משם דרך אגב, כן? שתי כן, הפסדים כן. להם שם. פשוט כמו שמכבי תפסו את הנדולו בתקופה רעה, גירדו שם ניצחון, גם פנר היה להם הרבה, תפסו קבוצות אחרות בתקופות רעות. יאללה, אם כבר הנדולו, אז באמת הביסו את אלבה בקלות, כמה זה כבר היה? 25 הפרש. כן, בקלות. מביך, באמת, כל אחד נתן פה, זה המשחקים האלה שכל אחד, כל מטאטא יורה, בכלום דקות, חוץ מהשחקנים שהכי בוחרים, שזה אוסמני ואוטרו, שזה הכי הרבה בחרו. אוסמני ואוטרו, והם היחידים שלא נתנו פה, באמת, כל אחד נתן. שמיץ, בריינט, נווארה, לארקין אפילו. לארקין היה חלש, רק ברבע האחרון לדעתי זה רוב הפנטזי שלו. אבל כן, צינורות טובים פה. באלבה באמת... שניצל וגם מקורבק, תקשיב, הוא נתן איזה 15 פנטזי כמה דקות, ופשוט התחיל לעשות עבירות, השתולל שם. אבל אני חושב שאלבה צריך לרדת מהשחקנים שלהם. אתה מקבל שנייה לפני המשחק הודעה שספניולו לא משחק, עזוב, זה כבר אחרי הדדליין, זה כבר לא רלוונטי. אפרופו הודעות לפני המשחק, נדבר אחרי זה על שנגליה פתאום לא משחק, אף אחד לא תיאר לעצמו שזה מה שקורה. כן. ומקורמק היה הקפטן שלי ליום השני, ככה אז אפשר להבין כמה המצב של הקבוצה שלי היה לא טוב. אגדה מקורמק. טוב, אלבה סיימה את העונה שלה, אפשר להוריד מהשחקנים שלהם. יאללה, וירטוס בבית, הם מקבלים טרחה מאולימפיאקוס, די צפוי, גם קיבלנו הודעות ששנגליה לא שיחק, היה חולה, גם שניות, זה ביום השני כבר אבוד למי שבחר אותו. פרינת פנטזי, אז קורדיניה ניצל את המצב עם 20, דיוף, אז באמת הוא אחלה בחירה, כי... כן, שם אף אחד שמשחק. כן, סיים 16, יפה, אקט, 11, סקרין נשכחות, אבל באמת קבוצה גם כמורה כבר. ג'סטין הולידיי, הרכש מה-NBA, כרגיל שחקני NBA שם לא מככבים ביורוליג, 0 מ-7 ל-3. הוא בא בעיקר לידות שלשות. מבחינת אולימפיאקוס גם הפתעה, וזנקוב קורס, 14, סוף סוף. גוס נפצע, הוא היה מצוין, הוא פתח עם 8 פנטזי, אבל הוא פשוט נפצע. סיים עם 7. גם פה לא היה התרוממות של יותר מדי שחקנים, בטח לא כאלה שבוחרים אותם. פיטרס נתן משחק יפה. כן, פיטרס הוא אחלה. 18 מדד. שנה שעברה שמצב היה הפאורפורד הכי טוב במפעל, אתה מבין? ככה זה שאתה מחליף של וזנקוב, אבל באמת משחק נגמר די מהר ברבע הראשון 20 הפרש. אחרי זה כבר היה חלוקת דקות די בולטת שם של ברצוקס. כן, סייבן לי עכשיו יחזור, חתם שם, ישחק שבוע הבא. טוב, יאללה, פרטיזן, בריצה אדירה, מנצחת את בסקוניה, די צפוי, בסקוניה בחוץ הם נוראים. אז באמת, קרליק ג'ונס, זוכר בתחילת העונה היה דיונים עליו, ומתחיל להתפוצץ עם 31, סטרלינג בראון גם, תקשיב, הוא פותח רבעים ראשונים, עם 15 נקודות לא מחתים, ואז אתה יודע, כבר זורם עם המשחק, סיים עם 24. הסנטר של כולנו, טריק, 12, גם פתח טוב ונחלש, אין פה יותר מדי, שחקנים אחרים, ובבסקוניה אז מונקה קרס, באמת, שחט יותר עבירות מפנטזי, סיים עם 5, דון תיאול, אחלה, יציב, 12, פורסט גם, 14, חוץ מזה. קאברו לא יכול לתת 7 מדד. 7 מדד והיה נותן לך כסף. אבל אם ברצינות עכשיו נעבור לפרטיזן, תעבור רגע לחלוקת דקות שם. זה מה שיפה אצל ז'ילקו. ברגע שהוא תופס לך את החמישייה שמשחקת, אם זה קרלינג ג'ונס, סטרלינג בראון, איפה, של 30 דקות כל אחד, זה שחקנים שאתה חייב לקחת אותם. אומנם עכשיו הם כבר יקרים, קרלינג וסטרלינג, אבל בפוטנציאל ידענו שהם ייתנו את זה מתישהו, ואין מה לעשות, ברגע שז'ילקו הולך עם השחקנים שלו, והם נותנים, השמיים זה הגבול. דואן וושינגטון לעומת זאת 6 דקות לא שיחק, איפה היה פה, ומרינקוביץ' נתן דווקא לא רע 9 ל-13 דקות, אבל זהו, הרוטציה מאוד קצרה, הוא מכוון לכיוון הפלייאוף, הוא חייב כל ניצחון. אני חושב שסטרלינג בראון וג'ונס, הם לא ירדו כאילו עד הרבע השני, אתה יודע, הנה, אתה רואה, הם המשיכו לשחק, קרליק, סטרלינג, הם ירדו פה באיזשהו שלב, כאילו, תראה, הם שיחקו ממש רצוף מלא. הנה, ירד פעם ראשונה אחרי 14 דקות. אתה מבין? והוא בראון המשיך לשחק. הנה, הוריד אותו פה. אתה מבין?
זה מאמן שמבין את העניין, ולא רוטציות, שמע רוטציות, שחקן חם, הולך לו, זורם איתו. בהחלט. יאללה, משחק אחרון, פה דווקא לקחת את ההתערבות, וילרבן מחזיקה צמוד את פאנה, וילרבן בבית עם קבוצה לא רעה. מלאדון התחיל מצוין, נחלש בסוף, סיים 14. אנג'יסה, הנה עוד אחד, שחקן, עולה 4, נותן לי משחק של לברון ג'יימס, 24 פנטזי, איך. גם דקולו נתן משחק אחלה, 16 נקודות, 15 מדד, באמת. אחלה שחקן, אני לא מבין מה הוא עושה בווילרבן, הייתי לוקח אותו לשחקן 6-7 בכל קבוצת בצמרת. הוא יכול לתת שם לתרום. הוא לא רוצה, הוא רוצה סתם לנוח לסיים את קריירה בצרפת לדעתי, אבל חבל שמונקו לא מתאבדת עליו, כי זה מושלם. נכון, הוא מושלם שם לספסל. ופריזלי ממשיך בעונה החלשה שלו, באמת, על הפנים הרגרד הזה. ואנדרי רוברטסון, באמת, שחקן מפתיע לטובה, נותן מספרים, ריבאונדים, מדד, באמת רכש טוב. מפתיע מאוד לטובה. כן, אחלה וילרבן בבית, קבוצה התקפית, הם סקור תמיד גבוה, יש פנטזי. טוב, אני פה הייתי עם הרנן גומז, זה היה מצוין, באמת 20 פנטזי, תקשיב, הוא פשוט תופס את כל הריבאונדים, אני לא מבין איך הכל נוחת לו לידיים. נאן היה טוב, 27. סלוקאס ולורנצו, כמה מהמתים, תראה כמה זה קריטי של לורנצו טוב, זה מאוד משפיע על סלוקאס בדקות. עשו יפה, 18 ו-19. וזהו, חוץ מזה אין פה יותר מדי. טיבור פלייס, משחק פושר חלש אפילו. ומטוגולו גם חזר מהמתים, 14 מדד ב-13 דקות, אולי הוא יחזור קצת לרוטציה. ומה קורה עם הליטאי שלנו? גרגוניס, נראה לי אין לו כוח שחק. יש לו כאבים בגב, אבל כן, הוא... אני רואה אותו שנה כבר בג'לגיריס. חייב. חוזר לחבק את אולן אבס. חייב, כל הליטאים צריכים לחתום בג'לגיריס, חבל הזמן שלהם. טוב, יאללה, זה היה המחזור הזה. מחר יש, ביום שני יש פנר נגד פריז מארחת, זה לא רלוונטי לפנטזי, נקווה רק שיהיו קשירים. ובואו נדבר על מה שרלוונטי. יום רביעי, עוד סוג של דרבי צרפתי, פריז מארחת את מונקו. משחק מאוד חשוב על המיקומים, כאילו, אני לא זוכר מה, נראה לי מונקו הפסידה פעם קודמת לפריז. כן, הפסידו בחוץ. הפסידו, אז עוד הפסד כזה, זה כבר יהיה הפרש של שתי משחקים מאוד קריטיים פה בטבלה. תשמע, בכושר הנוכחי של מונקו, אני רואה פה 50-50 האמת, עם יתרון קל מאוד לפריז. אני גם רואה יתרון של פריז. טי.ג'יי שורטס בכושר אדיר, אם שם לא יתחילו להתחבר שם הגארדים שם, זה יכול להיות תחילת נפילה למונקו. הכל תלוי בדקות המתות האלה, כל רבע יש את ה3-4 דקות שבלי שורטס, ופה מונקו יכולים לעשות עליהם ריצה, כי באמת בלי שורטס קשה להם, ותשמע, גם יש להם יתרון בצבע, שהאייז הזה לא משחק, אמורים שם לתת עבודה מי שישחק. נראה לי שחקן המפתח שם זה אלפא דיאלו, ברגע שאלפא דיאלו טוב, כל הקבוצה נראית קצת יותר טוב, אבל לא יודע, הוא לא מצליח לחבר שם כמה משחקים רצופים, והוא שחקן מאוד קריטי שם. כן, בכל מקרה משחק מעניין, תיקחו מפה שחקן, המומלץ זה טי.ג'יי שורטס כמובן, סתם אפילו לקפטן, אפילו איזה שטרזל, אם אין לכם כסף לשורטס, וזהו, יאללה, זה כבר ביום החמישי, פאנה, מערכת את ריאל מדריד, אני רואה יתרון מובהק לפאנה, ריאל מדריד השנה בחוץ חלשים, מבחינתי נאן והרנן גומז ישלטו, הרנן גומז בריבאונדים כמובן, ובריאל מדריד אני לא לוקח אף אחד, פשוט לא, השנה זה לא השנה שלהם. מסכים איתך, בחוץ הם לא הוכיחו את עצמם עד עכשיו בעונה הזאת, למרות שמבחינת יחסי הכוחות, אני לא חושב שריאל מדריד יותר מדי נופלים מפאנה, כאילו היתרון באיטיות כן משפיע, קנדריק נאן בכושר אדיר, זה נכון, אבל ביום מסוים מוסה, כמו מול ברצלונה, מוסה וזוניה בכושר טוב, הם יכולים לנצח כל קבוצה, אני אלך פה הפתעה לריאל. טוב, רשמנו, סתם, אני פשוט, השיפוט בבית, יש כמה אולמות ביתיים, בוא נגיד ככה, השיפוט קצת מוזר, ריאל בבית נהנים, פאנה בבית, אולימפיאקוס בבית, פנר בכלל בבית. פנר בכלל זה 10 שריקות עודף. 10, כן, הם מקבלים שריקות סתם. אייז כבר הולך לקו לפני השריקה, הוא כבר הולך לקו חונה שם. לא, יש פה איזה סיפור שם, יש פה קבוצות שמאוד נהנות משיפוט ביתי. יאללה, הנה אפרופו פנר, אז מילאנו, מתארחים במילאנו,
לדעת, זה מקולום ובנגו הזה ישחקו, זה סתם רשמו אאוט, בגלל שהם לא יכולים לשחק מול פריז, כאילו, כי הם לא היו רשומים אז. מבחינתי מילאנו פייבוריטים, אני חושב שמירוטיץ', משחק קודם הוא נתן שם איזה תצוגה 38 פנטזי, הוא הולך לעשות את זה שוב, לא מחזיק מהצבע של פנר, אין מי שישמור אותו, כאילו אייז ינסה, אבל כמה הוא יכול. וזהו. זקלי די הוכיח במצ'אפ מול אייס דייביס שהוא שומר אותו די טוב, אז ככה מבחינה הזאת הוא די נועל אותו. מירוטיץ' שהוא רואה את שרס, הוא 50% יכולת יותר טוב, הוא בכללי הוא טוב העונה, אז בכלל זה אחלה המלצה עבור מירוטיץ' לקפטן פה. שחקן קריטי בפנרבכצ'ה לדעתי פה זה גודוריץ', ברגע שגודוריץ' מה טוב, הוא משפיע על כל הקבוצה, הוא הברומטר שם העונה. מקולום ובולדווין אי אפשר לסמוך עליהם בעמדת הגארדים כרגע. כאילו, אתה יכול לקבל מהם 5 נקודות, אתה יכול לקבל מהם 15 נקודות ושום אסיסטים. ומבחינת מילאנו, אז כמובן מירוטיץ', צ'ילס, זקלי די זה השלישייה. אני הולך פה על מילאנו. אני גם איתך. יאללה, ביירן מארחים את הכוכב. גם הולך להיות משחק התקפי. לדעתי פטרוסה ובולומבוי הולכים לשלוט פה, במיוחד אם בוקר לא ישחק. הוא גם עכשיו לא שחק בליגה, סילבה גם לא, דה סילבה. ובביירן זה כל הגאנרים, כאילו אדוארדס, לוצ'יץ' ואופסט, אחלה בחירות, זה כאילו עדיין יהיה יום ראשון, יום שני. בגדול הגארדים של ביירן והפורדים והסנטר של הכוכב. אבל אני חושב שביירן בבית מגרדים את זה. מסכים, משחק מאוד חשוב לשתי הקבוצות, במיוחד שהן באות אחרי הפסד די מפתיע, אפשר להגיד הכוכב, ביירן כזה 50-50. נכון, ביירן יתרון ביתיות מובהק, אבל עדיין אני חושב הכוכב האדום יעשו את זה, כאילו, בכל זאת, הסגל שלהם הרבה יותר טוב, כאילו, אני לא רואה פה מצב שהצבע פה לא תוכן, וסוף סוף הגארדים של הכוכב יתחילו לתפוס יום, ברגע שהם יתחילו לתפוס יום בינוני, הם ינסחו אותם בקלות, אני רואה פה יתרון מובהק לכוכב. פטרוסה ומשחק קודם הביא איזה 34 פנטזי, אבל וזהו, הגיע הזמן שנדוביץ', מקנטייר, יתפסו משחק, כאילו, אי אפשר כל הזמן להיות חדש. אני מפתיע שהוא לא לוקח את מקנטייר, אומר לו, תשמע, אתה משחק 30 דקות, לא משנה מה, כמו שאתה עושה עם בולומבוי, תן לו את הביטחון, אבל אי אפשר, הוא לא נותן לו את זה, אז קשה קצת, הוא סובל. טוב, יאללה, משחק מעניין לפנטזי, בסקוניה ז'לגיריס, גם מאמנים, גם אפשר לעשו ב-4-1, בסקוניה, בבית, זה לדעתי פייבוריטים, אבל ז'לגיריס לא פריירים, ראינו, ניצחו את הכוכב בחוץ, הם קבוצה מתעתעת. זהו, מבחינת שחקנים, בסקוניה זה כל יום אפשר להגיד קברו ואווארד ומונקה, באמת קבוצה דון תיאול, ובז'לגיריס זה באמת רק שחקן אחד פרנסיסקו, כל השאר פה זה חידות. בכל יום נתון אחר הייתי אומר לך בסקוניה קל, בבית, דו ספרתי, בכלל אין מה לדבר. אבל העונה באמת סוג של הרימו ידיים, כבר אין להם סיכוי לכלום, מאוד רחוקים מהמקום העשירי של הפלאים. בגזרת השחקנים, כן, נכון, קאברו למחיר שלו אחלה, מונקי אני חושב שהוא overrated, הייתי הולך אם כבר לוקח את הרקוקולוס הזה. ז'לגיריס כמובן, זה הקפטן האופטימלי לדעתי, במיוחד שמאז שהגארד שם, לוני ווקר עזב ל-NBA, פרנסיסקו זה נהיה בחירת פרימיום הכי נכונה שיש לקפטן, כאילו יותר ממייק ג'יימס, יותר מקמפצו, יותר מכל הגארדים האחרים לדעתי, הוא משחק קל של 20 פלוס פנטזי, אני הולך פה על ג'לגיריס. הפתעה. טוב, אני עדיין עם בסקוניה, אבל יהיה משחק מעניין. זה כבר ביום השלישי, כאילו יום שישי, 0 מארחים את וירטוס, מפה מגיע מאמן שלי, שאנגליה חזר בליגה מול מילאנו, כרגע צמוד, אני חושב שאפס ינצחו, שוב פעם, שום שחקן לא לוקח משם, גם עוד פעם רוטציה רחבה, כביכול בריינט הכי יציב שם, הכי בטוח בדקות גם, אבל אין פה איזה מישהו לקחת, ווירטוס גם, קבוצה שגמרה את העונה, אז גם מפה קשה לי לקחת שחקן, למרות שטוקו, אחלה בחירה. טוב, לדעתי זה 25-20 הפרש קל פה לאנדולו, וירטוס, אם בהתחלה הם עשו קצת קולות של אולי קבוצה שמתרוממת, סגל מאוד קצר, אין להם באמת על מה לשחק,
אני חושב שבעמדת הסנטרים זה יתרון מובהק לאנדולו, באמת, אני לא זוכר נתון סטטיסטי בדיוק מדויק לזה, אבל כל סנטר הוא נותן מול וירטוס, ואני חושב שפוריה ייתן פה תחה 20 פנטזי בקלות מול זיזיץ' ודיופ, כאילו זה משחק יהיה ריצה גבוה פה, או סקור גבוה. כן, אני הולך עם בריינט, אולי לארקין ייתן 25-30, לא יודע. יאללה, פה זה, האמת זה שתינו מסכימים. יאללה, וילרבן מארחים את מכבי, עוד אופציה למאמן, בארבע כמובן, מאמן של וילרבן. סך הכל וילרבן כולם חזרו, לוברנט שלא שיחק חזר בליגה, אבל שוב פעם גם איתם יש משהו לא צפוי, פתאום הוא לא משחק, לא אמרו שום דבר. במכבי רוקס עדיין פצוע, בלט משחק, מנקו לא רלוונטי. אני חושב שווילרבן ינצחו את זה, אם עדיין יש להם שאיפות, אבל בשחקנים הייתי הולך לשחקנים של מכבי, כמו ריברו ורומן, וחוץ מזה, רוברטסון גם אחלה, בווילרבן, מלאדון מרגיש לי יקר, והוא כבר 4 מחזורים לא נותן. אני מסכים שווילרבן פייבוריטים, הרבה מאוד לגבי מכבי, אני אראה מה הם יעשו בדרבי היום, יש להם משחק מול הפועל תל אביב, זה מאוד ישפיע לגבי היכולת והמצב רוח לגבי היורוליג. לא חד צדדי כמו שזה נראה ככה, כאילו בכל זאת שחקנים רומן, רנדולף, ריביירו יכולים להחזיק שם משחק צמוד. בגזרה של וילרבן אני חושב שדקולו זה הבחירה פה, הוא תמיד טוב מול מכבי. אני הולך פה על הפתעה, אם בהנחה שמכבי מנצחת את הפועל או את תל אביב, אני הולך עם מכבי, לא יודע, מרגיש לי הפתעה שם. יפה. טוב, יאללה, אולימפיאקוס, מערכת את פרטיזן, אחלה משחק, מלא נכסים של פרטיזן, אבל אנחנו מכירים את אולימפיאקוס, הם באמת גומרים קבוצות בהגנה, מעניין מאוד מה אנשים יעשו עם טריק ג'ונס, אני כבר חושב להעיף אותו, לא קל לשחק מול פל ווזנק, מיליוטינו, וגם וזנקוב שהוא מוציא עבירות, גוס לדעתי הוא פצוע, הוא לא שיחק בליגה, זה עדיין לא מעודכן, זהו מבחינתי וזנקוב קפטן קל, חוץ מזה, לא יודע, אם היה לי נכסים של פרטיזן הייתי מתלבט. פרטיזן פעם אחרונה שהם שיחקו באתונה, הם הפסידו נראה לי ב10 הפרש לפאנה, והמשחק היה לא חד צדדי אבל נע סביב אותה 10 הפרש קבוע, הם ניסו להחזיק אבל לא היו מספיק טובים. אולימפיאקוס מנצלות קבוצות חלשות ולא מאומנות, אבל פרטיזן קבוצה מאומנת וזה לא יהיה להם קל שם, וז'ילקו לא כזה פרייר כמו אני לא חושב שהליין פה כזה גבוה לטובת פרטיזן, שהם יפסידו בכזה גבוה. אני הולך פה על קרליק ג'ונס וטייריק ג'ונס, אני חושב שהם יעשו פה את ההבדל, ויהיה פה משחק צמוד עם הפתעה לפרטיזן. היום אתה הולך הפוך על הפוך. אני מחזיק מז'ילקו. הוא גם מחזיק, אבל השופטים לא יחזיקו. הם בכושר טוב פרטיזן, השחקנים בכושר טוב, בוא. וזנקוב קצת בירידה, אבל בסדר, פורני, אתה מנטרל את פורני, אתה בסיכוי טוב מנצח. כן, אבל אמרתי לך, אני מאמין בשופטים. טוב, יאללה, אלבה מארחים את ברצלונה. צינור. אני גם חושב שזה צינור, ברצלונה לא נראים טוב. גם בלי פנטר, בלי וסלי, נוניאז, לפרוביטולה, כאילו זה היום ישן. אלבה בבית, איכשהו יש להם מדי פעם משחקים. בגזרת השחקנים, אז יש לי את בריזואלה, אבל חוץ מזה באמת הייתי מתרחק. אולי מקורמק, אבל גם זה יום אחרון, קשה לסמוך עליו. מרגיש לי כמו איזה צינור התמידי שברצלונה תמיד מתקשים איכשהו בחוץ שם בגרמניה. אני חושב שאלבה ניצחו אותם העונה, לא? או שאני טועה? לא, בבית הם קראו אותם בברצלונה, אבל לשנה שעברה נראה לי הם הפסידו. כן, היה איזה הפסד מפתיע. תשמע, הגארדים חסרי מעוף בברצלונה, סטורנסקי, אברינס, אנדרסון, למרות המשחק המצוין שלו, המשחק האחרון. זה לא גארדים שיוצרים, לא גארדים שקולים יותר מדי טוב, שיכולים לקלוע תוך כדי תנועה, שזה משהו שפנטר כן עושה, וגם לפרביטולה. יכול להיות פה הפתעה, באמת, כאילו, אלבה ברלין, ביום טוב של פרוצ'ידה, אולי ספניולו, אני חושב שאחד הגארדים שם יפתיע. כן, אני גם חושב שזה מוקש, בטח שאתה משלם סכום כזה על מאמן, אבל בסדר, בואו נראה. טוב, יאללה, אני אציג את הקבוצה שלי, מה שהיא עשתה,
היה מחזור... מחזור טוב, לא? תלוי, יכל להיות יותר טוב, סתם, 181 ערך, טייריק עם 13.2, רנדולף 14.3, וזנקוב 15.4, טי.ג'יי שורט הקפטן עם 44.5, פרנסיסקו 34, הרנן גומז מהספסל עם 22, גוס 7.7 קוצץ, בריזואלה היה עם 4 קוצץ, פטרוסב 14 קוצץ, ברנקוביץ' האגדה עם מינוס 1 קוצץ, ובנקי עם 25 היה מצוין, בחירה, זה הבחירה של כולם, זה לא מעניין כל כך. יאללה, בגזרת החילופים, ככה, קודם כל אני אשאר עם בנקי, אני סומך עליו שהם ינצחו את וירטוס, רנדולף יעוף, וגוס יעוף, אין מה לעשות, גם טריק ג'ונס יעוף. השחקן הראשון שאני רוצה להביא זה סורקין, באמת מאמין בו, לא יודע, הוא יעיל בהתקפה, כבר 10.3. סנטר, אני מתלבט, אין לי פה איזה מישהו, זה יהיה או ריברו או בולומבוי, אני עדיין לא יודע את מי להביא. רציתי להביא דניאל טייס, אבל הוא לא הרשים בליגה, אז כנראה שזה יהיה ריברו, מאמין שבלט יחזור, זה יעזור לו. ואו שאני מביא גארד ב-13.6, או שאני פשוט מעיף את ברנקוביץ', מביא בולומבוי ולא מסתבך, מביא בולומבוי, ויש לי שתי סנטרים, ופה מביא איזה גארד סתמי, וואטרה, לא כזה משנה. אפילו גידרייטי זה מספיק. הוא לא פצע, הוא משחק. וזהו. פחות או יותר קפטן שורץ, ואז פרנסיסקו כנראה, וזנקוב נשאר ביום השלישי לחסל. יפה, קבוצה מאוזנת, אהבתי את ריברו, באמת האופציה, אחלה אופציה, באמת שחקן מאוד יעיל. אין גם סנטרים, אני בדקתי, כאילו ניסיתי להביא כל אחד, אין. פויטמן משחק קשה מול הכוכב, באמת שם קשה בסנטרים. אין שום סנטר כאילו, שאתה יכול להגיד נושא 15. כן, נכון. כן, אין פה מישהו של 15. טוב, יאללה, בוא תציג אתה. טוב, בוא נציג אני, נציג את הקבוצה האגדית שלי. באמת, אפשר להגיד שאני סוג של ניסוי כלים חברתי. טוב, נתחיל ככה, 104 נקודות, מינוס 1 ערך. אז ככה, ביום הראשון היה לי טווארס וקמפצו בחמישייה, טווארס קוצץ 3.8, באמת יכולת מאוד גבוהה מאוד. אייס דייביס עם 5, קוצץ ל-2.5, מנק הדוגמן עם 4.4, מה אפשר לבקש? קוצץ, הוא לא התלבש בכלל, לא קוצץ. מקולום עם 3, קוצץ ל-1.5, באמת מספרים מאוד רעים. ג'בארי עם 9, נשאר איכשהו. אוסמן עלה ביום השני, קיבל 5.5. קפטן ליום הראשון היה לי, מי היה פה קפטן ליום הראשון? טווארס או קמפצו בטח. אייס דייביס היה קפטן ליום הראשון, ליום השני עלה בעל כורחי מקורמק, היה בסדר עם 14, קפטן 21. ג'ימי קלארק, אחלה שחקן באמת, בניתי עליו, גרף ראשון ישר ירוק, אני מבסוט עליו. לוקה בנקי כמו כולם מאמן, באמת, מאז שהוצאתי את, שעשיתי את הווילד קארט שם, שאהבתי את זקלי די ומירוטיץ', שם הירידה התחילה והתחלתי להתפזר. אז ככה, חילופים, טווארס לצערי אף, באמת לא הוכיח את עצמו, מקולום אף, זה שתי שחקנים בולטים שעפים, יחד איתם אוסמן הולך הביתה, והשחקן הרביעי תוך כדי תנועה נאתר אותו, אבל שחקנים בולטים שאני רוצה זה מירוטיץ', אני חייב להחזיר אותו. ניקח עוד גארד ב-12, שזה יהיה זה קולו. אופציה. יש לך את פורסט הזה, הוא גם שחק 30 דקות. מה אתה אומר על וונג איזיה? וואלה, היה בליגה סביר, אבל תדע לך, אבל לא, זה רק פרנסיסקו. 20 דקות לא, זה רק פרנסיסקו שם, אתה אומר. כמה פרנסיסקו עולה כבר? לא, פרנסיסקו יקר. אבל יש לך עוד חילוף אם אתה לא נוגע במאמן. כן, לא, אני רוצה, הנה, אני יכול להביא את פרנסיסקו. קצץ את סייזוויס. נפתח. קבל פה עכשיו. לא, עכשיו נפתח פה משהו טוב. לוברן תמיד טוב במכבי. זה אנחנו מסכימים. כן, לוברן. יש לך את אברינס, אתה יכול אברינס מול ברצלונה, מול אלבה. מה יכול להיות כבר? לא ייתנו שם. אברינס. לא יודע כבר כמה עולה. כמה דקות הוא מקבל?
עכשיו הוא מקבל יותר. 11 כי יש דקות, תגיד לי, אני שחקן בכלל. רק עדיף לקחת אולינדה להתרגש מאולינדה. תעלה דקה. תעלה, היה לך שם את ה... נו, הליטאי הזה, המעצבן משלגיריס. ארנס. ארנס, אגדה. בואנה, הבלדה מטורף, אבל לא, יש לו פאו, זה קשה. זה שחקן של -2 פתאום. אני הולך על אוסמני, מה יכול להיות? אחרי 2 מינוסים הוא לא ייתן פלוס ירוק. האמת, כן. תראה כמה גרפים אדומים, זה חייב להיות איזה ירוק אחד. יאללה, נתרגש עם אוסמני. בסדר, יאללה, העיקר ריגושים. כאן קפטן יום ראשון, קפטן יום שני יהיה כמובן מירו, ובקפטן ביום השלישי, או אפילו פרנסיסקו מתאים לי פה, וקפטן יום שלישי או ג'בארי או קלארק נראה. יאללה, סגור. נדבר על החילופים של אלעד או שנוותר? אלעד, נוותר עליו, מספיק. אלעד, הוא עסוק עכשיו. יאללה, בואו בהמלצות, אז מאמנים, כמו שאמרנו, אני ואתה ממשיכים עם בנקי כנראה, יש כמובן את המאמן של ברצלונה בחוץ מול אלבה, אנחנו פחות איתו. אנחנו חלוקים על פופה, אני חושב שזה 50-50, אבל ברמה של 4 אין בעיה לקחת אותו. כן, זה שוב פעם, אתם רק תפסידו נקודות, אין ערך פה. דיברתי גם על לסו, 4-1. לסו זה בחירה טובה, כי מחזור הבא יש לו אלבה בחוץ. שוב פעם, בסקוניה קוראים בחוץ, אבל אלבה זה אלבה. אז זה באמת, זה בין בנקי, לסו, מי שרוצה פופה, מי שרוצה את הסיכון, ואיך קוראים למאמן? פנרויה? פנרויה, כן. איך כותבים אותו בדיוק? הנה, פנרויה. ה-6-4, גם לא בשמיים. אחלה. אחלה למחיר הזה, זה אחלה. אני חושב שהוא לא ינצח בדו ספרתי בחוץ, זה די בטוח. אבל בסדר, אפשר להסתכל. יש פה 4 אופציות שבאמת, סוף סוף זה יהיה מחזור שהרבה יבחר, זה יתחלק. אנחנו פה עם בנקי בראש. יאללה, סנטרים, לא יודע מה להגיד לכם, אין. אין, פשוט אין. תשמע, פוריה ב-12-4, אני חושב שזה לא רע, באמת, אני חושב שהוא גם בכושר די טוב, כאילו, זה לא שהוא על הפנים. ב-20 דקות אני חושב שהוא יכול לטחון את וירטוס, באמת, אין להם כלום שם בצבע. האמת, לוז מטורף, כאילו כל ה5 הבאים טובים, פרטיזן קצת קשה, אבל גם הוא יכול לתת, אבל ביירן חלשים מאוד, בסקוניה ומכבי, לוז טוב מאוד לפואריה. כאילו בקלות הוא יכול לעלות פה 2 מיליון. מסכים. שוב פעם, מי שרוצה טייס יום ראשון ויש לו גיבוי, יש פה איזה סוג של ריגוש. תקשיב, הוא לא היה כזה רע. כאילו, הפנטזי רע, אבל הוא עצמו... 24 דקות, סנטר, לא, הוא אקטיבי. אז לא, הוא שחקן אקטיבי, זה ברור שזה... יכול להיות שזה מחיר הנחה. כן, אני גם חושב. גם חושב, דונטאול, דיברנו עליו, דונטאול ובולומבוי כנראה הכי יציבים, טריק ג'ונס הכי טוב, אבל לשחק באולימפיאקוס זה לא טוב. מה אנחנו אומרים על ריברו? ריברו גם... לא, אז אני עם ריברו, כן, ריברו לדעתי האופציה, לדעתי הוא ישחק 25 דקות, בלט יחזור, יעזור לו קצת, יעזור לו מבחינת הסיסטים קלים, סך הכל המספרים שלו בסדר, כאילו 10, 21, פה היה גרוע, לא שיחק הרבה, ו-14, במשחק הראשון בעונה הוא נתן מולם 26, זאת אומרת שזה גם כיוון חיובי. ריברו שחקן התקפה טוב, אין ספק. כן, חוץ ממנו, יש את מקורמה כמובן, שזה קשה איתו וקשה בלעדיו. פויטמן, גם פויטמן לא מתרומם. כאילו משחק, אתה כל שנייה על הפרקט, תן משהו, תן יותר קצת, לא מתרומם. וזהו, אין פה יותר מדי. הבנגו הזה, הרכש של פנר, נראה כמו חסר מושג. דיוף אולי בזונים, 7.3, כאילו, כמעט סנטר יחידי אפשר להגיד, זיזיץ' לא מזיז רגליים. אז כאילו אפשר ריבאונד, כאילו אם זה הסנטר השני שלך. קשה, אבל עמדה מאוד קשה. מי שרוצה הכי בטוח שאפשר זה בולומבוי כנראה. מסכים. טוב, יאללה, פורדים, העמדה הכי כיפית. וזנקוב מירוטיץ', אפילו מוענקת, תבחרו כל אחד מי שהוא רוצה. נראה לי זה לא כזה משנה. אני חזק עם הרנן גומז, תקשיב, אני מאוד אוהב אותו, הוא אפור, והביא את הריבאונדים, סך הכל גרפים מעולים. גרפים אפשר להתווכח. כן, חוץ המשחק האחרון הכי חלש שלו זה T18, כבר מי זוכר מה היה שם.
הוא משחק 30 דקות צפונה, באמת קשה שלא לפגוע בדקות כאלו, הוא גם משמעותי בדקות האלו, אז בכלל זה בונוס. אני יכול לדבר גם על מיטו הזה, גם עוד פעם, שוב פעם, גרפים מצוינים איתי 18, אבל כאילו פעם אחת, כאילו, תראה, רק איתי 19 ו-18 הוא עבר את ה-20, אתה מבין? זה כאילו מעצבן קצת. כאילו יש לו תקרה, אין מה לעשות. כן, כאילו הוא מגביל אותך. סדקרסקי של פעם. זה שחקן, כאילו, אתה מבין, סעדה, לא מקבל לך את ה-30 דקות, הוא יורד, הוא שחקן אפור, אפור מגעיל כזה, לא אפור, אתה יודע, שיכול כן. פתאום לתת איזה 5 שלושות, האג'ינסה. כן, זה שחקן כזה שכואב לך לראות, אבל אתה, סוף יום אתה מרוצה. המניה עשתה את שלה. יאללה, שתי שחקנים שמתנגשים, רומן ורוברטסון גם, שתיהם אחלה. רוברטסון סבבה, אחלה, כאילו, אין הרבה סיכון איתו. אותו דבר רומן, כושר נהדר. נווארה, מה עם נווארה שלנו? אולי המניה תעלה? גם, עלתה מחזור אחרון, אני לא ממליץ לקחת. מחזור אחרון הוא התפוצץ, וואי, שני מחזורים טובים כבר. כבר בחמישה, 3 ירוקים, 5 האחרונים. כן, גם אפשר. לוצ'יץ', אחלה. כאילו, אתה יודע, 9-4, מה אתה רוצה לקבל? קבל יפה. אתה יודע, הוא עולה מעל הערך, זה כבר יפה. כן, דיברנו על לואו קברו, רוקבופולוס, דיברנו עליהם. ג'סטין אנדרסון במחיר מבצע, 7-9. כן, אנדרסון. תשמע, אני אפילו רואה את הסמיילג'יץ' הזה מול בסקוניה. לא ייתן לי פה. אי אפשר לסמוך עליו, הוא פשוט יכול להיות משחק אחד, גם משחק 3 דקות, והוא שוטף אותו החוצה. נותן לו איזה 3-4 צעקות, והוא לא רואה פרקט יותר. הוא חלק מגבות יותר. כן, כן, זה גם קשה. אבל הכי חשוב, הנה הרמאים של הפנטזי, איפה הם? רפיקי. איפה? רפיקי אגדה, הוא כבר לא יחזור. דיוויד לייטי, קבוע על 4 נוחת. מתחיל 6.2 ונוחת. הנה, וויל ריימן הרמאי, ג'ואל פארה הרמאי, אנג'יסה הרמאי, כל הרמאים האלה, אחד מהם בטח ייתן, לכו תפגעו. גיפה. טוב, זה הפורדים. גיפה גם אחלה. בגרדים, אז באמת, השם החם זה פרנסיסקו, טי.ג'יי כמובן בגלל הסיטואציה, שהוא יום רביעי, מילדון מול מכבי, גם הוא ייתן, השאלה כמה, אתה מבין, נראה 18 כזה, לא מספיק. פרנסיסקוס, לוקאס כושר טוב, תשמע, אם רוקאס לא ישחק, לדעתי בלט יכול להיות אופציה, אבל צריך לראות אותו בדרבי. צריך לראות באמת מה הם עושים שם בדרבי, בינתיים עם פיגור די גדול. תגיד לי, פורסט. פורסט זה שחקן, אבל לא יודע, העונה שלהם די גמורה, אז אני לא מצליח להבין. יש לך מרקוס האורד ב-6-7. כאילו, לאן השחקן הזה יידרדר העונה? כאילו, כמה יכול להיות נמוך? תקשיב, יש להם לוז עכשיו טוב בסקוניה. לפי מה שאני זוכר, יש להם עכשיו ז'אלגריס בית. בבית הם טובים, בבית האורד גם בבית לא יודע, קורה שם דברים יפים. ואז יש להם על בחוץ. עוד משחק טוב לי. ואז ביירן בית. ואז ביירן בית, עוד משחק טוב, הנדול הוא טוב, בחוץ יש הרבה נקודות. בואנה אפשר, בואנה האוורד, אתה יודע מה האוורד ב-6-7, למה? האוורד, הוא לא מקבל דקות, אני לא יודע מה קורה שם עם לאסו. מחזור האחרון הוא נפצע, אבל ראיתי שהוא בליגה חזר. תשמע, לא יודע. צריך לשקול נכסים מבסקוניה, כי הם עדיין פנטזי תמיד נותנים, תמיד יש שם איזה מישהו. שטרזל, מי שרוצה ליום הראשון, כאילו ביום הראשון, מה, זה רק טי.ג'יי שוטס, כאילו, זה מה שיש לנו? יש פה מלא גארדים, כאילו, אף אחד לא יכול לתת פה. מה עם ג'אן דונן שלנו, כאילו, מה נסגר איתו? פעם הוא היה מניית פנטזי על 15 צפונה. כן, כן, לא, הוא כבר התרכב. מה זה התרכב? פק תוקף. אבל, כאילו מה, המשחק הזה, אין לך כלום לקחת. אין, טייס, היחידי פה. אני אומר לך שהוא גם לא ירשום את אחד מפפאיאניס, מונטיונס וג'אטיה. קשה להאמר, כי אחד מהם לא ישחק בדוק. טייס בטוח ישחק. פורדים. אלפא דיאלו, הדקות שלו מובטחות שם, אבל גם הוא לא כזה, אתה יודע, עדיף לקחת טייסון וורד כזה, אולי לקוות לעקוץ. ופה גם, הקובו הזה יכול להתפוצץ. מייק ג'יימס, אני לא יודע איך הוא עדיין על 16. כאילו, באמת, התצוגות שלו, אולי הוא תמיד נותן ממוצע, אבל נשאר על הערך, אבל... כן, כן, נראה לי כזה אפור. פה נותן לך 2 משחקים גדולים, יורד ממוצע, משחק גדול יורד, אז זה ככה, הוא לא יציב, אין פה כלום, אני חושב שהיחידי שמי שרוצה לדחוף בכוח זה שטרזל.
הוא היחידי שאפשר לדחוף בכוח, כי הוא בסדר סך הכל. כאילו, היה פה כמה התפוצצויות שהפסדנו אותו. מסכים. אבל משחק לא סקסי לא, לא. לפנטזי. משחק, כן, בסה. גם מקדימים לנו את הדדליין, וגם, אתה יודע, וגם לא לקבל כלום. זהו, אין פה יותר מדי, דיברנו על הבולטים. האוורד, שמע, לא יודע, אני בטוח ברביעייה הזאת יהיה משחק טוב. וואי, וואי. תשמע, היה פה 13. כן, תשמע, היה גם 24 ו-25 בטווח קצר. אבל באמת לא מובן את העונה הזאת. באמת, הוא שחקן הרבה יותר טוב ממה שהוא מציג במספרים האלה. כן, כן, זה לא, לסו שם, לא יודע, החריב שם את השיטה. טוב, אני עם בריזואלה כמובן מול אלבה, וגם בזולים גרוס נפצע. תומאס לא יכול לתת מול ברצלונה, השחקן הזה זורק מלא. מלא הוא זורק, הוא לא רואה בעיניים. הוא יכול לתת, השאלה אם הוא ישחק, אתה מבין? האמת שכן, הוא משחק גם לא, הוא משחק הרבה, הוא יכול לתת, אבל גם, הנה, גם פה אתה רואה, אין לי התרוממויות, כאילו. אין, 15 זה טוב. יש לך פה הרבה 12, 11, אבל תן לי. עם זה לא הולכים למכולת. כן, דבונים עולים כאלה. אמרתי לך, אופסטופ זה הכי טוב, אם אני אביא אותו מתישהו. איזה ימים תפסתי אותו בתחילת העונה, שעשיתי גם את השטות הזאת של הווילד קארדים. היה לו פה ימים, אחלה אופס, תאמין לי, מה? 5 האחרונים 14. וואלה, עולה 8-4. אחלה שחקן, גאנר, זה מה שצריך. טוב, נראה לי שזהו, סיכרנו. זה המשחקים. שאלות בקהל היו? לא העלינו פוסט, היינו חאפרים בגלל אלעד. נאשים אותו. אלעד, כרטיס צהוב, פעם הבאה אנחנו מדיחים אותך. כן. טוב, באמת, יש פה קבוצות. מכבי, אלבה ווירטוס, זה לים זה. וירטוס הפתעה לרעה, באמת, תחילת העונה די, אני אמרתי עליהם לפחות פליין, אני זוכר טוב, באמת כישלון אדיר. שמע, לבסקוניה בווילרבן, 3 משחקים, יש על מה להילחם. אתה עושה רצף. איזה רצף. רצף אולי לא יודע, בשולי מוקשים. ריאל מדריד אני רואה שהם פה חוזרים חזק, מילאנו חזק. תשמע, ביירן פה בסכנת טופ 10. תשמע, קודם כל הפליין יהיה מפחיד. הפליין יהיה קשה מאוד עם פרטיזן, מילאנו וריאל. זה לא בדיוק טענו. גם הנדולו יש להם רצף קל, אז אמרנו שלקחת אותם בחשבון. הנדולו לדעתי עושים 8, יש להם רצף מעולה. אם הם לא מפקששים, הם יכולים אפילו 6. בסיטואציה, כאילו, אנחנו בדקנו את המשחקים. פה וירטוס הם חייבים לנצח, לא יעזור כלום. שמע, ביירן הגיוני. לא, זה יש להם משחק אחד קשה, הכוכב האדום שם וביירן. שמע, פרטיזן. כאילו זה גם משחקים בבית, כאילו, הנדולו וביירן, נכון? פרטיזן ביירן. לא, פרטיזן ביירן זה חוץ, אלה בית. דווקא יש להם 3 קלים בבית, ג'לגריס, מכבי ובסקוניה. אז יש להם 3 משחקי חוץ קשים. כן. טוב, תשמע, ואם הם יוסיפו את הניצחון עכשיו על וירטוס, כן. לא, הם יכולים תשמע, אתה לא רוצה לקבל אותם בפליין, בסוף. להרכיב משחק אחד, אתה לא יודע מה יביא החמור הזה. מסכים, אבל טוב, בוא נראה מה יהיה, חוץ מאולימפיאקוס שבאמת הבטיחו את המקום הראשון לדעתי, כל השאר, גם פנרבכט אני לא רואה אותם מסיימים במקום שני, באמת, היכולת מאוד חלשה. אני חושב שהכוכב האדום, אם לא מנצחים עכשיו, הם בבעיה מאוד גדולה, מאוד מאוד גדולה להמשך. אני גם חושב, הכוכב צריכים לצבור ניצחונות, מונקו גם, לא להידרדר, פריז, אם הם נצחו את פנר, יהיה להם איזה פור יפה של משחק. אם פאנה מנצחת את ריאל, הם קצת דוחקים אותה הצידה, אבל משחק מעניין מאוד. כאילו במצב מסוים הם מנצחים, ריאל מדריד מנצחת את פאנה, זה כבר רק הפרש של 2 משחקים ביניהם. שזה כבר, המאצ'אפ ביניהם זה יכול להיות שאפילו ריאל ביתרון. שמע, גם פרטיזן, בוא, צריכים את הניצחון הזה. ופרטיזן, פתאום מילאנו עוקפים אותם, פתאום ריאל משתווים, לא, ריאל לא נראה לי ינצחו, אבל לא יודע, אני חושב רק אולימפיאקוס בטוח, ומכבי, וירטוס באמת, אני לא זוכר ככה עונה כזאת ביורוליג, שיש בטן כזאת גדולה, ממקום 2 עד 10, 12, 13. כאילו, עניין של 2 משחקים. באמת, עונה די טובה ביורוליג, האמת. למען האמת. כן, האמת, עונה מצוינת, אבל לדעתי אתה צודק, וילרבן ובסקוניה, נגמר הסוס. לא, הם רחוקים מאוד. כאילו, 3 משחקים פה זה הרבה, לא נשאר, 7 משחקים כולה. כאילו, הם צריכים להביא רצף של 7 מ-7 ולראות מה קורה. גם 7 מ-7 לא מספיק אפילו. לא בטוח, כנראה גם לא מספיק. ריאל ינצחו, ריאל, ברצלונה לא ינצחו 3.
כן, כן, זה לא זה כל לא, זה זה ריאלי, לא. כבר מחוץ למשחק. שמע, גם ז'לגיריס, הלו"ז שלהם, צריך לראות, אם כמו, הנדולו, הלו"זות, יש להם הנדולו 4 ניצחונות בטוחים, כאילו, אני בטוח. ז'לגיריס שלהם בסקוניה, וואי, פריז, ברצלונה, מונקו, יש להם אלה גם כן, נראה לי, אפשר יש להם להעיף הרבה אותם. משחקי חוץ, יש להם 4 משחקי חוץ פה, אני רואה. כן, כן, וקבוצה בית. לא, לא, אלה גם אפשר לבעוט אותם. בתיאוריה הם כן, אבל בפועל מאוד לא, לא. קשה, יש להם לו"ז מאוד קשה. הוונג הזה שהם הביאו חבל הזמן, זה לליגה. מה זה וונג? זה שף? זה מזכיר לי את הבובה אתה של לילה. נכון, של בובה של לילה, וונג. וונג. איי, טוב, יאללה. נלך יאללה, לראות את הדרבי, חברים. מה שנשאר. יאללה, נעלה את הפרק מחר בעזרת השם, שיהיה לנו שבוע טוב. אלעד, חיסור אחרון שיהיה לך לעונה הזאת. אנחנו מצפים שתחזור במלוא המרץ. ויאללה, שיהיה לנו שבוע שקט. יאללה, בשורות טובות.